20 עובדות שלא ידעתם על eBay ולא היה לכם חבר ב-eBay כדי לשאול. בכל חודש עוברים ב-eBay 4,600,000 קונים שמשלמים סך כולל של 13 מיליארד דולר. בכל 10 שניות ישראלי קונה משהו ב-eBay. בואו נראה למשל מה משה מנתניה קונה עכשיו. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, ומשה החליט לקנות כיסוי לסמארטפון. מסתבר שישראלים קונים הכי הרבה כיסויים לסמארטפונים, בכל שנה כמות שמכסה 3 מגרשי כדורסל תקניים. כמובן שתקניים. מי יחסה מגרשי כדורסל לא תקניים? זה הרי ממש מטופש. בכל 50 שניות ישראלי מוכר משהו באי-ביי. בכל 3 דקות נשלח מוצר מישראל לארצות הברית. ב-2012 ישראלים מכרו המר, מזרטי, סכין גילוח פלוס בובת בובספוג, עגילים פלוס שנאי, ו3,000 בולים שישראלים מכרו לישראלים, כמובן דרך הדואר. בכל 29 דקות, 43 שניות ו5 מאיות, ישראלים מכרו שעון. בכל שנה, מטבעות שמשקלם הכולל הוא כמו של פיל, ויהלומים במשקל 1131 קראט. 1131 קראט. כמה זה יוצא בחתולים? 1, 2, 3 חתולים. ישראלים